מעניין לראות שגם התלמוד במסכת יומה מדבר על מה על יום על זמן מיוחד שקרה ביום הכיפורים. מסכת יומה דף למדת עמוד ב', כתוב לנו שם 40 שנה קודם חורבן הבית לא היה גורל עולה בימין ולא היה לשון של זערורית מלבין ולא היה נר מערבי דולק והיו דלתות ההיכל נפתחות מאליהן. אני אסביר. לשון זערורית זה פיסה של צמר אדומה שציינה עם אדוני סלח לעם, אז היא נהפכת ללבן. ואם אדוני לא סלח לעם, היא נשארת אדומה. נר מערבי זה בעצם פמות במנורה, הפמות המערבי ביותר. מערב זה הצד שבו קודש הקודשים היה. כלומר, הנר המערבי זה הפמות המערבי הכי קרוב אל קודש הקודשים. והפמות הזה מציין את השכינה. ואם הפמות דולק, כלומר, השכינה נמצאת שם. ואם הפמות לא דולק, כלומר, השכינה איננה שם. אז כל בוקר וערב היו הכהנים באים לתוך הקודש ומנקים את המנורה ומוסיפים שמן. והם ראו שכל יום הנר המערבי נשאר דולק. אבל 40 שנה לפני חורבן בית המקדש, הנר המערבי הפסיק לדלוק. אז שני דברים שרציתי לציין פה, שקרו ב-40 שנה לפני חורבן בית המקדש. לשון הזערורית לא נהפכה ללבן, והנר המערבי קבע. כלומר, מה שהתלמוד פה מתעד, זה שאדוני לא סלח לעם שלו, ושהשכינה סרה מבית המקדש. שימו לב, מה קרה כ-40 שנה לפני חורבן בית המקדש? ישוע מת על הצלב. דרך מותו הוא נתן לנו סליחת חטאים. יותר אין צורך בהקרבת שעיר העיזים. ישוע הוא הקורבן. נוכחותו של אדוני עכשיו היא נמצאת בלב המאמין. שם, בלב המאמין, נמצאת השכינה. צר לי שעמנו, שיום יום מקווה לביאתו של המשיח, ראה את כל הסימנים, וגם את הסימנים שהתלמוד מתעד אותם, עדיין לא מקבל את הקורבן המושלם שאלוהים נתן, כדי לקבל סליחת חטאים, אלא דחה אותו, ולצערי ממשיך לדחות אותו גם היום. הנקודה השנייה שרציתי לציין מהפרשה שלנו, כתובה בפרק 17, פסוק 11. ושם כתוב, כי נפש הבשר בדם היא, ואני נתתיו לכם על המזבח לכפר על נפשותיכם, כי אדם ובנפש יכפר. אדוני מסביר כאן למה אסור לאכול דם. למה? כי הנפש של החיה נמצאת בדם. חיי החיה הם בדם. ואת הדם הוא נתן לנו כדי שיחפר על החטאים שלנו, אבל הוא צריך להישפך על המזבח. בעבודת האלילים, חלק מעבודת האלילים הייתה לשתות את הדם. וחלק מהנושא הזה כדי לחפר על חטא או כל מיני דברים שכאלה. אז אדוני בא ואומר, לא, רק אדוני יכול לחפר על החטא. וזה רק דרך הקרבת הקורבן על המזבח. ב-17
ביחזקאל פרק 18, פרק י"ח, פסוקים 4 ו-20, כתוב לנו שהנפש החוטאת היא תמות. כלומר, הגמול, העונש, על החטא ומוות. וכאן, אדוני מאפשר לנו קורבן חילופי, שבמקום שאנו נמות, הקורבן יישא עליו את חטאינו. הוא ימות במקומנו. וכך במשך 1,500 שנים, בני ישראל הקריבו את הקורבנות, שנשאו את חטאם, עד אשר הגיע הקורבן המושלם, ישוע המשיח, שנשא את חטאינו אחת ולתמיד. הנקודה השלישית כתובה לנו בפרק י"ח, פסוקים 1 עד 5. וכאן כתוב לנו שבני ישראל, שהם רק יצאו ממצרים, והם ראו את כל מה שהמצרים עושים, וזה היה בזיכרון שלהם, והם ראו במיוחד את מה שהמצרים עשו בקשר ליחסי האישות. ואלוהים אומר להם כאן בפסוק 3, כמעשה ארץ מצרים אשר ישבתם בה, לא תעשו. וכמעשה ארץ כנען אשר אני מביא אתכם שמה, לא תעשו. ובחוקותיהם לא תלכו. את כל מה שראיתם שהמצרים עושים, אל תעשו. וגם את כל מה שהכנענים עושים במקום שאני מביא אתכם לשם, אל תעשו. מה כן עליכם לעשות? פסוקים 4 ו-5. את משפטיי תעשו ואת חוקותיי תשמורו ללכת בהם. אני אדוני. ושמרתם את חוקותיי ואת משפטיי אשר יעשה אותם האדם וחי בהם. אני אדוני. עליכם להתנהג לפי מצוותיי וחוקותיי. ולפיהם עליכם לחיות. ואיך כל זה קשור אלינו? שלא העבר. וכל מה שקשור אליו, אם זה החברים, או המנהגים, או ההרגלים השונים, וגם לא העתיד, אם זה העבודה החדשה שאנחנו מצפים, התלמידים החדשים, החברים החדשים, הסביבה החדשה, שכל הדברים האלה לא ישפיע עליכם. אלא מה שכן צריך להשפיע עליכם, זה חוקי אדוני. אז חברים, בואו נלך באור אדוני. נכבד אותו בהליכה שלנו איתו. כפי שכתוב במתי 5, פסוק 16. כך יארנה אורכם לפני בני אדם, למען יראו את מעשיכם הטובים, ויכבדו את אביכם שבשמיים. אמן ואמן.